אוקיי, צהריים טובים, היום בוא נגיד את התאריך, היום ה-16 לדצמבר 2013. אני רוצה לדבר כמה דקות על כותרת של היום מדה מרקר, אחת מהכותרות. אז זה הולך ככה, חינוך חינם, סימן שאלה. ההורים מוציאים מיליארד שקל בשנה על שיעורים פרטיים. תת כותרת, אחד מכל 2 ילדים בישראל נעזר במורה פרטי. וכך הורים רבים נאלצים להשקיע אלפי שקלים כדי לאפשר לילדיהם לצלוח את שנת הלימודים. ומניעים תעשייה אדירה. אני יכול לדבר פה על הרבה דברים. אני בעצמי, כמו רבים מאיתנו, גם אני הייתי בצעירותי מורה פרטי. אני לא הורה, למזלי הרב, אבל יש לי ניסיון רב בהוראה ועם ילדים. אז אולי אני כבר נתחיל לדבר, אז הם שואלים פה חינוך חינם. זאת אומרת, לגבי חינוך חינם, לא ידוע לי, אני לא יודע אם החוק בישראל נקרא חינוך חינם, או שהוא נקרא חינוך חובה, או שקוראים לו חינוך חובה חינם, וזה רק בעצם הכותרת. בקיצור, מה חינם? זה כמו שאני אגיד שבית סוהר זה חינוך חינם. מערכת החינוך, מה בכלל התפקיד שלה? זאת אומרת, השם שלה זה חינוך, אבל באנגלית מערכת בתי הסוהר זה נקרא the rehabilitation מערכת. שזה גם סוג של חינוך. זאת אומרת, בתי הכלא ושירות בתי הסוהר ובתי הספר, הם כולם שייכים לאותו מנגנון שכולה אנשים נגד רצונם. זאת אומרת, ילד לא יכול להימנע מללכת לבית הספר. אז החינוך, זה לא חינוך, זה כותרת שגויה למשרד החינוך. זה לא חינוך, זה כליאה, זה שירותי כליאה. שירותי כליאה עבור ההורים. ההורים רוצים לצאת לעבודה, זה המדינה נותנת שירותי כליאה לילדים במשך מספר שעות מהיום. זו המטרה למעשה. אני לא רואה באמת מטרה אחרת, כי יש לזה הרבה מאוד ראיות. אני לא יודע אפילו אם יש מישהו שחושב אחרת. אבל בואו אולי ניתן כמה ממש על קצה המזלג. מה בעצם מלמדים את הילדים? יצא לי לתת שיעור פרטי לילד של השכן בהנדסה. הילד הוא בכיתה ב' או ג'. אני לא ידעתי לענות כמעט על אף שאלה, ואני מהנדס עם תארים ומלומד. אני לא הבנתי מה רוצים מהילד, אני לא הבנתי איך פותרים אף תרגיל, לא הבנתי מה המטרה של אף תרגיל, אין לי מושג. ואפילו, נגיד, היינו מלמדים אותו הנדסה, שהוא יהיה מהנדס אווירונאוטיקה, נגיד. יש לכם עבודה למהנדס אווירונאוטיקה? יש עבודה בכלל במשק? יש לנו היום 5% אבטלה, נגיד 5, אפשר בחישוב להראות שאם סוגרים את הצבא, אז פי 2, יש לנו כמו הממוצע האירופי, יש לנו בעצם 12% אבטלה מדווחים, זאת אומרת של אלה שלא התייאשו. אם סופרים את אלה שהתייאשו, אז זה כנראה 25, אפשר להגיע ל-50 וכמעט ל-100% אבטלה, תלוי את מי סופרים. אין עבודה, זה קשקוש. אין עבודה לאף אחד היום. יש יותר מדי אנשים בעולם, לא צריך כמעט אף אחד, צריך מיעוט קטן מהם. רוב האנשים שעובדים, הם לא עובדים, הם מזיקים. וגם לזה לא ניכנס, פשוט אני לא יודע איפה להתחיל. בקיצור, חינוך, אז הכותרת שואלת, חינוך חינם? כאילו שאנחנו עוד מצפים שיהיה חינוך, כאילו אף אחד לא שואל על המילה חינוך, חינם? מישהו עשה חישוב, ראיתי תוכנית ביוטיוב על חישוב בארצות הברית, כמה עולה חינוך חינם חובה.
שם זה יוצא בין 20 ל-30 אלף דולר לשנה לילד. נגיד שפה בארץ זה העלות למשלם המיסים, הרי 20% מהתקציב של מדינת ישראל זה על חינוך. אז חישוב פשוט מראה, גם עכשיו עשו את זה לא לפני הרבה זמן, שמוציאים על ילד משהו כמו מיליון שקל, מיליון דולר, או לא מיליון שקל בארצות הברית. אני לא אתפלא שזה גם מיליון שקל בארץ. בקיצור, קחו את הכסף הזה, שימו אותו בבנק, אל תשלחו את הילד ללמוד שום דבר. עד שהילד בן 20, כבר קונים לו דירה. ואז הוא כבר לא צריך לעבוד. יש לו דירה, מה הוא צריך כבר לעבוד? הוא מזכיר חצי דירה, גר בחצי השני, מפצל אותה לשתיים, תוך כמה שנים חוסך כסף, וזהו. בקיצור, כל החינוך הזה זה קשקוש, זה כל כך לא כלכלי, כל הסיפור הזה. בקיצור, אז זה חינוך וחינם, נו, שיהיה. ההורים מוציאים מיליארד שקל בשנה על שיעורים פרטיים. אבל מי צריך את השיעורים הפרטיים? זאת אומרת, זה לא ברור. זה כמו שתוציאו שיעורים פרטיים בשביל להיות בבית סוהר. להסתגל ולהצליח במערכת הכלייה. מה באמת הילד לומד? בכלל זאת אומרת, לדעתי, יש בתי ספר בנורווגיה, שהיא מספר אחת בעולם בחינוך. אז בתי ספר הכי חדשים בנורווגיה, זה פשוט אולמות ענקיים עם ספות ואייפדים ואינטרנט. זהו. שהילדים כל היום ישחקו משחקים ויראו סרטונים ביוטיוב וסרטים. זהו. זה החינוך הכי טוב. חוץ מזה יש להם עוד כל מיני, לא יודע עוד מה, פעילויות ומורים. אבל מה עוד ילד צריך חוץ מזה? יש כל כך הרבה מידע באינטרנט. מי צריך מורים? איזה שטויות? מי צריך את מערכת ההוראה? אז כל המטרה של השיעורים הפרטיים זה מה? זה כדי ללמד את הילדים את מה שהם למדים בבית הספר, אבל מה שהם מלמדים בבית הספר זה קשקוש, זה כל מיני שטויות. עם הנדסה לילד בכיתה ב' ג' זה שטויות בעיני מהנדס מנוסה. ומורה, לא שאני, אני גם מורה. אז, אוקיי. אחד מכל 2 ילדים בישראל נעזר במורה פרטי. גם לזה אין הצדקה עם זה. אחד מכל 2 ילדים, זה אומר אז מה מלמדים בבית הספר? זאת אומרת שבית הספר זה כמו... זה כמו ששני לוחמים, איך קוראים לזה? ששני צדדים רוכשים כלי נשק אחד נגד השני. אז יש רק אסקלציה כל הזמן, אז אחד קונה כלי נשק, אז האויב שלו גם צריך לקנות את הכלי נשק מתאים, אז גם זה קונה, אז יש כל הזמן אסקלציה בהוצאות, יש כל הזמן עלייה בהוצאות של כל אחד מהצדדים. מי מרוויח מזה? לכאורה יצרני כלי הנשק. אבל אין פה באמת עלייה באיכות החיים של האזרחים. אז אותו דבר כאן, אם חצי מהילדים נעזרים במורים פרטיים, זאת אומרת, בוא נגיד שהרבה ילדים נעזרים, אז הם בסך הכל מעלים את הרף של התחרות בתוך המסגרת של בתי הספר. אז המורים רואים, הילד חצי מהכיתה הבינו את החומר, יאללה, אז נמשיך הלאה. אבל הם הבינו את החומר כי יש להם מורים פרטיים. אם לא היו מורים פרטיים, אז המורה היה מתעכב. אז המערכת רצה קדימה, כי ההורים משקיעים בילדים. אבל כן, זה נקרא דילמת האסיר, שאין שיתוף פעולה בין שני אנשים, אז הם נלחמים אחד בשני. אז ההורים והילדים כולם נלחמים אחד בשני באופן תחרותי להישגיות. אבל זה בסך הכל עולה, זה לא, זה התוצאה היא שזה לא טוב. אז אחד מכל 2 ילדים בישראל נעזר במורה פרטי. אז אם תהיה רגולציה והחוק יגיד שאסור להיעזר במורים פרטיים, אז זה יוריד את התחרותיות, זה יוריד את ההישגיות, בסדר, אבל בשורה התחתונה, מי צריך את כל זה? זה כאילו
הרי עד לתואר ראשון אף אחד לא לומד בעצם שום דבר. אולי טיפה אנגלית וחשבון, אבל את זה אפשר להשלים בצ'יק צ'ק, ואנגלית אפשר תמיד להשלים... רגע, זה נפל לי. אנגלית הרי תמיד אפשר להשלים, אנגלית לא צריך אפילו להשלים, אנגלית יושבים ורואים סרטים ביוטיוב ולומדים אנגלית. אנשים היום יודעים אנגלית, זה האתגר. גם ראיתי, יש מחקרים על משחקי מחשב, שילדים לומדים אנגלית ממשחקי מחשב. בקיצור, וזה אנגלית, שזה האתגר הגדול. אפשר גם להעביר את השפה של המדינה, להיות עברית אנגלית, במקום עברית ערבית, רוסית. לא חשוב. אחד מכל שני ילדים בישראל נעזר במורה פרטי, וכך הורים רבים, ולא דיברנו בכלל על כל הרעיון, מי באמת צריך ילדים. כן, נכון, כל החלטה שהאדם מקבל בחיים, ראוי שהיא תתקבל משיקולי עלות תועלת. אני כרגע מקליט את הסרטון הזה, כי יש לי מזה תועלת, איזושהי תועלת, ויש לי איזושהי עלות. אז בשיקולי עלות תועלת, בשורה התחתונה, זה כנראה נותן לי טיפה יותר תועלת מאשר עלות, ולכן אני מקליט סרטון. אותו דבר, ראוי שכך תתקבל ההחלטה להביא או לא להביא ילד לעולם. מה שיקולי עלות תועלת? ילד זה נחמד לפעמים, זה לא נחמד גם לפעמים, זה עולה כסף, ובסוף הוא גם אולי יביא כסף, אולי גם יבקר אותנו בבית אבות. יש איזושהי מערכת שיקולים, אבל ראוי אז בוא נגיד שאם ההורים היו מוצאים את הכסף במקום על הילדים, כן, הילדים זה איזושהי השקעה עתידית ואיזושהי הנאה מיידית, אבל תקחו את הכסף הזה, תשקיעו אותו בהנאות אחרות מיידיות, ואת היתרה בהשקעות עתידיות, יכול להיות שזה יצא לכם יותר משתלם. יכול להיות. אני אטען שכן, אבל זה לא הנושא של היום. וכך הורים רבים נאלצים להשקיע אלפי שקלים כדי לאפשר לילדיהם לצלוח לשנת הלימודים. אבל הם נאלצים להשקיע כדי שהילדים יצליחו, כי ההורים האחרים משקיעים. ואלה, אז זה אסקלציה. איך קוראים לזה? זה תחרות the armament, לא זוכר את זה בעברית. ומניעים תעשייה אדירה המגלגלת יותר ממיליארד שקל בשנה. אז כן, יש פילוסופיה בכלכלה שנקראת כן, היה אחד קראו לו קיינס בשנות ה-30. אז הוא אמר שכן, שאם בעצם, אם אנחנו מייצרים מקומות עבודה, זה נפלא. אז אני אטען שזה שטויות, כי כמובן שהמורים הפרטיים האלה היו שלא להיוולד, והיה לנו יותר משאבים. זה כאילו מקרה קצה, או שהמורים הפרטיים האלה יכלו לעשות דברים מועילים אחרים, אבל היום יש יותר מדי אזרחים ואין איפה להועיל, יש רק איפה להזיק. אוקיי, רק נסיים את התת כותרת ונעצור כאן. אוקיי, אחרי שהניסיון להעביר את הלימודים הפרטיים לרשת לא הצליח, אז זהו, זה מוזר. למה הניסיון להעביר את הלימודים הפרטיים לרשת לא הצליח? את המורים מגייסים כיום ההורים ברשתות החברתיות. טוב, שיהיה. טוב, זהו, אז אנחנו נעצור כאן, תודה.